בארץ ישראל הקדושה, במדינה הזו שלנו פה, שכל מה שיהודי פה מוקצה, וכל מה שאנטי יהודי פה קדוש, פה במדינת ישראל באחת הערים, שלצערי יש לה שנאה כלפי הדת מטורפת שלא ברא השטן, אם מוסלמים ירצו להתפלל, תפדל, בכבוד אח שלי, יא אחי חביבי. אבל אם יהודי ירצה להתפלל, יוציאו הודעה ברבים קבל עם ועדה בלי בושה, שזה לא מקום לתפילה. אני לא מכיר בשום עיר שיש בה תקנון מתוקן, בשום מדינה מתוקנת, שאוסרים על אנשים לקיים את דתם. בלבנון לא יאסרו על מוסלמי להתפלל. באיראן לא יאסרו על מוסלמי להתפלל. כמו שברוסיה לא יאסרו על נוצרי להתפלל. ויותר מזה, גם ברוסיה לא יאסרו לא על יהודי ולא על מוסלמי להתפלל. יש להם כבוד לדת. אבל פה במדינת ישראל יש עיר אחת עיקרית מסוימת שבה הכל מותר בתנאי שזה לא יהדות, לא תורה ולא תפילה. בושה וחרפה, בושה וחרפה. אין יותר אנטישמי מזה. אבל מה לעשות? שם לכלבים יש יותר כבוד. שם לכלבים יש יותר ערך. שם לכלבים יש יותר אפשרויות מלבני אדם. במיוחד שהבני אדם אלה יהודים, בעיר הזאת הם לא נחשבים, הם לא אנשים. שם הכלבים הרבה יותר מכובדים.